לשלוח לך מזל טוב, משפחת ביביוביץ', סניף סיאטל. לפחות אנחנו במקום שמסמל משהו שאת מאוד מאוד אוהבת לעשות, וזה טיולים בטבע. אז אנחנו שולחים לך חיבוק גדול גדול, נשיקות, יום הולדת שמח, ומקווים להרבה הרבה טיולים עוד ביחד. אוהבים אותך. שניקי, את רוצה להגיד מזל טוב? לא? אוקיי. נשיקות גם מנטע ושני. ביי! מזל טוב אמא. חנה, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ואנחנו מאחלים לך יום הולדת 60 שמח ומאושר, ומזל שאת אמא של שי, כי בגלל זה. וגם שושן מוסר לך מזל טוב. שושן, מזל טוב, ססוש. היי חנה, המון מזל טוב, נשיקות וחיבוקים, המון אושר ושמחה. אני אוהב אותך מאוד, שתמיד יהיה לך כיף והמון אהבה. ¿Qué más? ¿Y qué más? מזל טוב חנה. לחנה, מזל טוב ליום הולדת ה-16, תמשיכי להיות צעירה ונמרצת, תכבשי את העולם, מזל טוב. אצל הדוד והדוד, דודה חנה חוגגת 60, אצל הדוד והדוד, עוד מעט יבואו נכדים, סבתא חכמה וגם מגניבה, והכל מוכן ויש בובות, גם באזורים כולם מודאגים, רק שחנה לא תמשוך את העמלות. אנחנו יודעים שיש לך היום יום הולדת, רוצה להגיד לך מזל טוב, תמיד תחייכי לנו ואנחנו נחייך לך בחזרה. אצל הדודה והדוד, אצלה תמיד כיף להיות, אצל הדודה והדוד, מקרר מעלה בהפתעות, ארוחות שוות של 20 מנות, מבשלת בכל יום שישי, אם אותי תשאל אז איזה מזל, שדודה חנה היא הדודה שלי. חנה אוהבים אותך. יום הולדת שמח חנה, הרבה בריאות ואושר ושנים טובות אני מאחלת לך. נו, רגע, מה? אבל על חנה, איזה מניאק, יש כל כך הרבה מה להגיד, אני הייתי צריכה להתכונן. גורביצ'ית שלנו, מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך, שנה תהיה לנו גם סבתא, בטוח לתפארת, בעזרת השם. פעמיים. יאללה, ועכשיו, שלום לא אהבה. אשר! נו. מזל טוב חנה, מקסימה. תבואי לבקר אותנו כמו תמיד, ככה, את יודעת, בין לבין. אוהבים אותך. מה השלוחה שלך? 711. אני לא יכולה חנה, מזל טוב, אוהבים אותך. לחיה יקרה, המון מזל. חנה. מה? אמרת חיה. חנה אמרתי. יאללה. אז יום הולדת שמח, הרבה אהבה, ושתמיד תהיי בסביבה אוהבת ובריאה, ושכל הטוב שאני מאחלת לכולם, לכל אוהביי, אני מאחלת גם לך. תמשיכי. תנתק מאחד. רגע. איזה מנוול עליו, זה לא יפה. הנה, נו. חרם. בטריה. חנה נשמה טובה. מזל טוב. רק בת 50, כל כך צעירה. וכבר במדים. מזל. חנה יקרה, המון מזל טוב, אוהבים אותך מאוד, אין עלייך בעולם, את לא נראית ב-60. מזל טוב. רגע, אתה עוד לא מצלם. לא מצלם. אז מתי תצלם? תגיד לי. יום הולדת, יום הולדת לחנה רגע, לא, עוד לא, חכה, עוד לא. שלום חנה, מה שלומך? שמענו שיש לך יום הולדת. אני רוצה לברך אותך על יום ההולדת, ושיהיו לך הרבה ימים שמחים. את יודעת שאני תמיד נהניתי לעבוד איתך, וזו הזדמנות נאותה לברך אותך. חנה מזל טוב, פעם שנייה היום, פעם שלישית, את חייבת לגלידה, שיהיה לך רק טוב, הכי טוב, מזל טוב, ועד 120, אוהבת אותך הרבה. היי חנה, מזל טוב, ליום הולדתך ה-60, באמת לא נראית. לא חשבתי שנייה שאת 60. זה לא מחמאה. מקסימום 59. ומה את הורסת לי בירה? דברי חופשי. מזל טוב, את חמודה ואני נעים לי לעבוד איתך. הרבה בריאות, אושר, שמחה, אהבה, וכל מה שתבקשי. לא יהי. יום הולדת שמח,
יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, דודה חנה, יום הולדת שמח. מזל טוב, אושר ואושר, אני והנכדים, ומספרק משמחות. מזל טוב חנה. היי סבתא, מה שלומך סבתא חנה? רציתי לאחל לך ממקום מושבי מזל טוב ליום הולדתך ה-60. את הסבתא הכי טובה בעולם, אני אוהבת אותך סבתא. אז שיהיה לך מזל טוב ונתראה בקרוב.